פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, בעזרת השם יתברך, אנחנו בשבת הקרובה נקרא פרשת שמות. זו פרשה שיש בה הרבה מסירות נפש, גם עם ילדות שהן מסרבות לציווי של פרעו, שהוא אומר להם, אם בנו ועמיתן אותו ואם באתי וחיה. אנחנו לומדים משם שהם סיכנו את החיים שלהם, כי מה זה בשביל פרעו להרוג אותם? דבר קל שבקלים, אם הוא מצווה להרוג כל הבן הילוד, מי הוא זה שיעיז להפר את דברו? ממש סיכנו את חייהם כדי להציל אנשים אחרים. וכן, אנחנו רואים בהמשך שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך ושלחך אל פרעו, והוא בא אליו, אומר לו, שלח את עמי. לא פעם אחת, 10 פעמים, הוא מכה אותו. הוא מכה אותו מכות קשות, כל 10 המכות, ומילא במכה הראשונה, אבל בהמשך המכות, זה לא מורכב מדי בשביל עריץ כמו פרעו להרוג את משה רבנו. אבל משה רבנו מסתכן והולך, וזה לא פשוט. גם משה, גם אהרון, ראינו שה70 זקנים, כשמשה רבנו אומר להם ללכת, לבוא איתו אל פרעו, הם לא באים, נשמטים אחד אחד, כמו שכולנו מכירים. הם פחדו לחיים שלהם, פחדו לנפשם. פרעו לא היה אדם שכל כך, חיי אדם חשובים בעיניו, ודאי לא חיי אדם של אנשים אחרים. נדבר בהמשך על חשיבות, על סיכון חיים, שאדם, עד כמה אדם צריך לסכן את החיים שלו כדי להציל אנשים אחרים. ובכלל, גם לא לסכן את החיים שלו, כמה חשובה, עד כמה חשובה המצווה של להציל חיים של אנשים אחרים. זה דבר שמאוד חשוב, רק לפני כן נדייק איזה משהו בפרשה, מאוד חשוב. כשאנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא ששולח את משה רבנו אל פרעו, אז משה רבנו כל פעם אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני אפנה לעם ישראל, מה יגידו לי? והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, לך ושלחך אל פרעו. ובאמת מי ששם לב, מי שמדבר על העם זה אהרון. משה עובד רק מול פרעו, ממש לא מול העם. כל פרשת ועירה למשל, כמעט כל 10 המכות, עד מכת בכורות, אין בשום מקום התייחסות של משה רבנו לעם. הוא לא מדבר איתם בכלל. הוא לא מדבר איתם, הוא גם לא הולך אליהם. מי שמדבר עם העם זה אהרון, וגם, רוב הזמן גם אהרון לא מדבר עם העם. הם עסוקים בפרעו. למה הם לא עסוקים בעם? כי באמת אצל העם המצב בכלל לא פשוט. העם לא מסוגל להוציא את עצמו. יש כלל שאומר בגמרא, אין חבוש מתיר את עצמו מבית האסורים. כן? יש בגמרא סיפור אפילו על זה, מפורסם, בתחילת מסכת ברכות, שהגמרא מספרת על רבי חייא בר אבא שהיה חולה, הולך רבי יוחנן אליו, אומר לו, חבים עליך איסורים, אומר לו רבי חייא בר אבא, לא הם ולא שכרם. אמר, טוב, תן לי את היד שלך, יאב ליד, ואוקמן, תן לו את היד, והקים אותו. פעם מישהו סיפר על הרב עליו השלום, שהוא הלך לבית חולים גריאטרי, מקום שיש שם חולים סופניים, היה שם אז יהודי אחד, והבנאדם הזה אמרו עליו שאין לו יותר סיכוי. וזה היה ביום ההילולה של רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי. הלך אליו, אמר לו, אתה רוצה להישאר פה בבית חולים? אמר לו, לא. נתן לו יד, אמר לו, קום. יאב ליד ויוקמה, ממש כמו שכתוב בגמרא. ההוא קם, הרופאים והאחיות באו, אמרו לו, מה זה? הבנאדם הזה לא יכול לזוז. אמר לו, קום לך הביתה. קם, הלך הביתה, חי אחר כך כמה שנים טובות. אז הסיפור הזה מופיע בגמרא על רבי יוחנן, שהוא מוציא את רבי חייא בר אבא שהיה חולה ומקים אותו. מספר את הגמרא עוד סיפור, שפעם אחת רבי יוחנן בעצמו חלה. הלך אליו לבקר רבי חנינה. אמר לו, רבי יוחנן, חייבים עליך איסורים? אמר לו רבי יוחנן, לא, הם ולא שכרם. אמר לו רבי חנינה, תן לי את ידך, אב לי ידך.
יאיב לידה ואוקמה, נתן לו יד והקים אותו. מקשה הגמרא ואומרת, אתה רבי יוחנן, הקמת את רבחיה בר אבא, אז למה צריך שרבי חנינה יקים אותך? תקים את עצמך. אומרת הגמרא, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. חבוש לא, אדם חולה לא יכול להתיר את עצמו מבית האסורים, צריך מישהו אחר שיוציא אותו. וכאן באמת משה רבנו לא היה חבוש. משה רבנו היה מחוץ למציאות של, של, של המחלה, של הפולו מחלה, של השיעבוד, כן? הוא היה גדל כל ימיו בבית פרעו, גדל כמו בן מלך, לא כמו עבד. לכן לא היה באמת כל החשש הזה של, של, של חבוש. ואחר כך הוא גם היה במדיין, אז בכלל הוא לא היה חבוש, הוא לא היה חבוש, אז הוא לא היה חלק מהשיעבוד. אז הוא יכול לבוא ולהוציא את עם ישראל למצרים. אבל הם לא מסוגלים להוציא את עצמם. אנחנו גם רואים בפועל שהם, שהם באים, אומרים למשה רבנו בסוף הפרשה, מה אתה עושה לנו בגללך, פרעו מכבד את העבודה? כי הם לא, הם לא מסוגלים. הנפש שלהם היא נפש של עבד. האדם שיש לו נפש של עבד לא מסוגל לחשוב בכלל במושגים של, של גבורה, של לצאת משעבוד לגאולה, זה מסובך מאוד. אנחנו חיים בארץ ישראל, לפעמים יש לנו קושיות על אלה שחיו בגלות, למה הם עשו ככה, למה הם עשו אחרת, בשואה, איך האנשים התנהלו. הרבה קושיות יש לאנשים, אבל כל הקושיות האלה הם בכלל לא במקום, מכיוון שאנחנו מתייחסים ממבט שלנו, של בני חורים, שאנחנו לא יודעים מה זה שיעבוד מלכויות, לא יודעים מה הייתה המציאות בחוץ לארץ. אבל הם שהיו, גדלו בשיעבוד, אין שום קושיות עליהם. זה מה שהגמרא אומרת, אין חבוש מתיר עצמו בית האסורים, ולכן הקדוש ברוך הוא לא שולח את משה לעם ישראל בכלל. הוא שולח אותו לזקני ישראל. כי המנהיגים בהחלט יכולים לחלץ את העם מבית האסורים. הם באמת יכולים לבוא ולחלץ את העם, ולבוא יחד עם משה אל פרעו ולדבר איתו, והם לא הולכים. הם נשמטים אחד אחד, ואחר כך, לכן הם משלמים על זה מחיר. אתם הייתם אמורים למסור נפש למען עם ישראל. מה אתם לא מוסרים נפש? יש דרישה אליהם למסור את נפשם למען עם ישראל, ויש לדבר הזה ביטוי מאוד מאוד גדול וחשוב בהלכות, שנדבר עליהם עכשיו. אז קודם כל, מאיפה המקור? המקור למסירות נפש הזה, גמרא אומרת, לא תעמוד על דם רעך, אני השם. מה זה המילה אני השם? המילה אני השם, זה בדרך כלל ביטוי שלא מופיע בכל תרי"ג מצוות, ממש במצוות בודדות. וכבר אמרת את זה, אני יודע מה בלבך. אני יודע מה אתה חושב, מה אתה לא חושב. כי תכף נראה שזה מאוד משמעותי, להרבה פעמים זה דברים שתלויים בדעתו של אדם. כן? אספר לכם סיפור שסיפר לי פעם חבר במלחמת לבנון השנייה. הוא אומר לי, זה היה מלחמה מאוד מורכבת, מאוד מסובכת, כולנו מכירים, אין צורך לחזור. הוא אומר, באחת ההפוגות יצאנו מלבנון להתאושש ליום יומיים, ואחר כך היינו נכנסנו שוב למקומות מאוד מסוכנים. הוא אומר, ובאותו רגע אם מישהו מהחיילים היה אומר, כואב לי הגב, נתפס לי הגב, נתפס לי הרגל, לא יודע, כל דבר. זה באמצע המלחמה. אף אחד לא יבדוק אותו אם זה אמת או לא, יביא רופא, לא יביא רופא, יגידו לך הביתה. כן? אומר, וכל אחד בליבו ודאי חשב, אני נכנס, יש לי אישה, יש לי ילדים. אני אגיד שכואב לי הגב, תעשה המלאכה לידי אחרים. מי יודע? מי ידע אם כואב לו אגב באמת או לא כואב לו אגב באמת? מלחמה, נכון? הוא אומר לי, ובפועל אף אחד מהחיילים לא אמר כואב לו אגב או כואב לי הרגל, למרות שבוודאי לחלק מהם כאב אגב, אגב או רגל או דברים אחרים. כי באמת זה דבר שתלוי בליבו של אדם. לא תעמוד על דם רעך, אני יכול להגיד, לא היית יכול להציל. טבע בים, אני לא מסוגל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם, אני יודע מה קורה. ואני אומר לך, יש לך מצוות הצלה. וזו מצווה מאוד חשובה, היא קשורה להרבה דברים. היא גם קשורה למשל לכל הסיפור של,
קורונה, כן? שאדם יכול לסכן אחרים, כן מסכן אחרים, לא מסכן אחרים, מתחסן, האם הוא מסכן אנשים אחרים. זה בכלל לא פשוט. יש לנו אחריות גדולה, אחריות לאומית. מישהו אמר לי היום, הזכיר לי היום את ההלכה, מה זה אחריות? אחריות ציבורית. אנחנו מכירים את ההלכה שאומרת שלא תוקעים בשופר בראש השנה. למה לא תוקעים בשופר בראש השנה? אתה יכול לשים שופר בבית כנסת ולתקוע בו. מה הבעיה? הבעיה אומרת הגמרא, שמה מישהו יטלטל בשבת את השופר מהבית שלו לבית כנסת. אז לכן, אם ראש השנה חל בשבת, לא תוקעים בשופר, או אם זה בסוכות, אז לא נעניים בלולב היום הראשון. זאת אומרת, אתה אומר, אני יכול להיזהר, חברי יכול להיזהר, רובנו יכולים להיזהר, אבל שם יהיה אחד בעם ישראל שלא ייזהר ויטלטל את השופר בשבת במקום שאין בעירוב, אז בגלל זה כל כלל ישראל לא תוקעים בשופר שבראש השנה שחל בשבת. כל כלל ישראל לא לוקחים לולב ובסוכות שחל בשבת, כן? למה? כדי שמישהו אחד, אחרון שבישראל, לא ייקשל בחילול שבת. זאת אומרת, יש לנו אחריות לא רק על עצמנו. כל ישראל ערבים זה בזה. ערבים זה בזה, יש לך אחריות על האחים שלך. משם פועל משה רבנו, משם פועל אהרון הכהן. משם פועלות המילדות. והקדוש ברוך הוא אומר, ויעש להם בתים. מי עשה להם בתים? אותו דבר דוד המלך, הולך ללחם בגוליית. אמרו לו, מי ביקש ממך? אף אחד מהם ישראל לא הולך ללחם. ובכלל, האחים שלו בכלל צועקים עליו, מה, אתה בכלל לא חלק מהמלחמה. לך תשמור על הצון, למה? מי נטשת את הצון? אז יש לו מספיק סיבות להתחמק. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שאתה מסוגל. אז אם אתה מסוגל, תעשה את המלאכה הזאת. אתה יכול לעשות את זה. תעשה את זה. זה מצוות לא תעמוד אדם רעך. אדם, איך כתוב? הלב יודע אם לעקל, אם לעקלקלות. כן? ומכאן, מההלכה הזאת, נלמדה הלכה נוספת שכתוב, מניין לרואה את חברו שהוא טובע בנהר, או חיה גוררתו, או לסתים באים עליו, מניין שהוא חייב להצילו? תלמוד לומר, לא תעמוד על דם רעך. על זה הגמרא מקשה ואומרת, מכאן לומדים את זה. למה אתה צריך את הפסוק הזה? והרי כתוב שיש מצוות השבת אבדה, נכון? מה זה השבת אבדה? שכשאתה רואה מישהו שנאבד לו שורו, חמורו, שעון שלו, כל דבר אחר, אתה חייב לקחת את האבדה ולהחזיר לו, נכון? זאת אומרת, למרות שזה לא עניין שלך, זה עניין שלו, אתה חייב להשיב לו את ה... אז אם אתה חייב לעזור לו, להשיב לו את החמור ואת הסוס ואת השעון ולא יודע מה, כל שכן אם הגוף שלו הולך להיעבד, שחיה גוררתו, שאתה חייב להשיב את הגוף לבן אדם. צריך קצת להתבונן כדי להבין את הדימוי, כן? אבל הגוף של הבן אדם לא פחות חשוב מאשר הסוס והחמור. ואם אתה חייב להשיב את הסוס ואת החמור, כל שכן שאתה חייב להשיב את עצמו, את הגוף לבן אדם. הבן אדם הרי זה לא הגוף, הגוף זה הלבוש של הבן אדם. ודאי שאתה חייב להשיב לו, כן? אומרת הגמרא, אם האתם, אני מילה בנפשה. הייתי חושב שזה רק הוא עצמו. אבל מיטרח ומיגר אגורה, זאת אומרת, לתרוח ולהביא פועלים שיעזרו לו, לקרוא לאחרים, לקרוא למדה, לקרוא זה, אפילו לשלם כספו, כן? אימא לו, באה התורה וציוותה ציווי מיוחד, חוץ ממצוות השבת אבדה, שהיא אומרת, לא תעמוד על דם רעך, חזור על כל צדדים שלא יאבד דם רעך. זאת אומרת, תעשה כל מאמץ, כל השתדלות, כל תצדקה, כל דבר שביכולתך לעשות, כדי שחלילה לא ייווצר נזק של חיים למישהו אחר. כן? וכך באמת כותב הרמב״ם, ומביא עוד דוגמאות אחרות, שאומרת כל הדוגמאות שהגמרא אומרת, כן? וכן הוא מביא דוגמה אם אדם שמע גויים או מוסרים מחשבים עליו רעה או טומנים לו פח ולא גילה אוזן חברו והודיעו, או שידע בגוי או באנס שהוא קובל על חברו ויכול לפייסו,
זאת אומרת, אם אתה שומע שמישהו כועס על חברו, אומר, אני אתפוס אותו יום אחד, אני ארביץ למכות. אתה מרגיע אותו, אתה אומר לו, עזוב, בחייך, מה, כך, כך, שתי 100 שקלים, עזוב, מה, אתה תרוג אותו בגלל של... חייב לך 100 שקל, בגלל שאמר איזה מילה, אתה יכול להרגיע, כן? גוי או יהודי, לא משנה, כל אחד אחר, שלא יפגע בחבר שלך, זה גם מצוות השבת עבדה, וזה בעיקר מצוות, אתה עמוד על דם רעיך. ומי שלא עושה את זה, אז הוא עובר על האיסור שלא תעמוד על דם רעיך. וכך גם כן נפסק בשולחן ערוך, בחושן משפט, ממש מביא את לשון הרמב״ם. וזו הזדמנות באמת לומר כאן, שהרבה פעמים אנחנו מוצאים שהשולחן ערוך ממש מעתיק את לשון הרמב״ם. אנחנו נמצאים היום ביום הילולה של הרמב״ם. אנחנו לא תמיד יודעים, אתה אומר, רמב״ם זה לא להלכה. רוב הרמב״ם זה כן להלכה. הרי השולחן ערוך שהוא כתב את ספרו, אז הוא כתב אותו בהתחלה כפירוש על הרמב״ם, כסף משנה, ואחר כך שהוא כתב את בית יוסף על הפירוש של הטור, הוא כתב אותו בנוי על הרמב״ם והריף והראש, שלושה עמודי הוראה, ובאמת רובה דרובה של הפסקים בשולחן ערוך, זה ממש לשון הרמב״ם, מילה במילה כמו ההלכה הזאת, ממש ככה. אז אם כן, מכאן למדנו שיש חובת הצלת חיים. ובאמת, עד כמה החובה הזאת גדולה, אנחנו יכולים ללמוד מהמשנה בעצמה, אותה משנה במסכת סנהדרין, כותבת ככה, ואלו הן שמצילים אותן בנפשן. מה זאת אומרת? אתה יכול גם להציל, וכדי להציל, גם לצורך להרוג, למשל, הרודף אחר חברו להורגו, כן? אתה רואה אחד רודף אחר חברו להורגו, מותר לך להציל את הנרדף, על ידי שאתה הורג את הרודף, וכן אחר הזכור, אחר נערה המאורסה, אדם רודף אחרי מישהו לאנוס אותו, כן? אז הלכה אומרת שאונס זה כמו רצח, כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו הנפש, כן הדבר הזה. והגמרא אומרת מהפסוק, ואין מושיע לה, כן? צעקה הנערה המאורסה, אין מושיע לה. מכאן למד תנא דבי רבי ישמעאל, היש מושיע לה בכל דבר שיכול להושיע, אפילו בנפשו של הרודף. אם אדם רודף אחרי מישהו לאנוס, לא צריך להבין שהתורה השוותה אונס לרצח. עד כדי כך, צריך לדעת את זה, תמיד מתעסקים לפעמים בשומעים על אנשים מושחתים שעושים דברים כאלה, אז כדי להבין את הפרופורציה ואת היחס, צריך לזכור שזה היחס שהתורה התייחסה לדברים האלה. ובכל מקרה, החובה שלנו כבני אדם היא להציל את הנאנסת או להציל את הנאנס, אפילו בנפשו של הרודף אחריהם, ודאי אם מישהו רודף אחרי חברו להורגו, אז יש מצוות לא תעמוד על דם רעך ולהציל אותם. זאת אומרת שאפילו במצב כל כך חמור, המצווה שלנו להציל, זה לא דבר פשוט בכלל. יש לזה הרבה היבטים. נמשיך, נדבר. כותב הרן, הרן במסכת סנהדרין כותב, אם באמת יש מצוות לא תעמוד על דם רעך, אז... אם אתה אומר שמצילים את הנרדף על ידי הרגעת הרודף, למה אתה צריך ללמוד מהלא תעמוד על דם רעך, שאדם צריך לזכור ממון? אם מותר לך להרוג את הרודף, כל שכן שאתה חייב להוציא ממון מהכיס, זאת אומרת, אם הותרה העבירה החמורה ביותר של שפיכות דמים כדי להציל מישהו, זאת אומרת שזה ברף הכי גבוה של ה... של, של, של החיוב, אז ודאי שאתה חייב להוציא כסף מכיסך בשביל להציל את החיים שלו. מה, למה היו צריכים במיוחד, למה התורה נצריכה להגיד את הפסוק של לא תעמוד על דם רעך? והוא מחדש חידוש, אומר הרן, שבמקרה של רודף, שרודף אחר מישהו להרגו, אחר נערה מאורסה, או אחר גבר לאנוס אותו, מותר להרוג רק שהדבר ברור כשמש. אבל במצוות לא תעמוד לדם רעך אפילו בספק. זאת אומרת, אתה רואה מישהו טובע בים, אולי הוא יצליח לצאת, אולי לא יצליח לצאת, כן? זה רק ספק. אפילו במקרה של ספק, אתה צריך לעשות כל מאמץ כדי להציל אותו, וזה דבר פשוט, כן?
זאת אומרת, זה הכוח שחיילים הולכים להילחם. אתה אומר, באים העזתים הרשעים ויורים טילים, כן? ואתה אומר, אני הולך להציל. ואפילו זה רק מספק, יש לך מצווה להגן. או שוב, אנחנו עוסקים עכשיו במצווה של התחסנות מקורונה, כן? שהיא יש, היא כללית, כמו שאמרנו, אתה לוקח בחשבון לא רק את עצמך, אלא גם את כל מי שאתה מסוגל להדביק אותו. אז ההלכה אומרת, אומר הרן, בכל המצווה הזאת שלא תעמוד לא ימריך, אפילו בספק אתה עושה כל מאמץ כדי שמישהו אחר לא יפגע בגללך, ואומר הרב אוזנר, פשוט שבט הלוי, שלא רק בספק, אפילו על ספק ספקה, על מיעוט הדימות של פיקוח נפש, וזו הלכה הידועה שאנחנו אומרים, נפלה מפולת על בית, ספק חי, ספק מת. ויש בתוך הבית הזה תשעה גויים ויהודי אחד, ואתה לא יודע אם חי ואם לא חי, אם היה שם, לא היה שם. כל ריבוי ספקות שיש, אפילו בשבת, ההלכה אומרת שאדם צריך לעשות כל מאמץ כדי להציל אותו, אפילו בשבת, למה? לא תעמוד אדם רעך. אז זאת אומרת, גם כשיש ספק או אפילו ספק ספקה, גם במקרים האלה, הכלל ההלכתי אומר שצריך להציל וצריך אדם לעשות כל מאמץ. וכותב הרמב״ם, להבין את החשיבות של המצווה הזאת, מה שכתוב, כולנו מכירים שכל המאבד נפש אחת כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא. מה פירוש קיים נפש אחת? הצלת נפש אחת. נפש אחת. כאילו עולם מלא. זאת הסיבה שבגלל זה נברא אדם יחידי. אדם הראשון הוא נברא אחד, נכון? וממנו יש היום בעולם 7.5 מיליארד בני אדם. למה נברא אדם יחידי? כדי לומר לך שכל המאבד נפש אחת כאילו מאבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. זאת אומרת, מכאן אתה לומד חשיבות של אדם, וזה חשיבות להבין עד כמה ההשתדלות צריכה להיות. ולכן יש הרבה פוסקים, כך כותב הרב אוירבך בישות מנחת שלמה, מסתבר יותר שלב זה הרבה יותר חמור ושפיר חייב לבזבז כל ממונו. יש מצוות שאדם לא חייב לבזבז כל ממונו, אבל פה, אם התורה אומרת שמותר להציל נפש, אז צריך לבזבז כל ממונו, וכך כותב גם הרב משה פיישטיין באגרות משה, וכן עוד הרבה פוסקים אחרים הבינו שאדם, אתה יכול להציל חיים של מישהו, באמת, מה זה ממון מול חיים? לעומתם כותב המהרש"ם, שאם אדם יבזבז כל ממונו, אז הוא עני ואני חשוב כמת, וזה ממש סוג של אונס ממון, שאם אדם אתה נותן את כל ממונו, מוכר את הבית שלו, מוכר את כל הרכוש שלו, נותן את הכל בשביל להציל חיים, הוא נכנס לסכנה. אנחנו היום אולי לא מבינים איך עוני קשור לסכנת חיים, אבל צריך לדעת שכן, לפעמים עוני גדול הוא סכנת חיים. אין חימום, אין תרופות, היום ברוך השם יש. היום תמיד יש ביטוח לאומי ויש רווחה ויש מי שעוזר, אבל בעבר היו מקרים שאדם יכול להסתובב ברחובות ואין מי שיטפל בו, אין מי שיאכיל אותו, אין מי שיתן לו מקום לישון, מקום ללון, בגד ללבוש. לא פעם שמענו שאנשים, אולי לא בארץ, אבל בחוץ לארץ, נמצאו בבוקר מתים מהקור, יש אומלסים. בישראל אנחנו לא מכירים כל כך את הדבר הזה, אבל בחוץ לארץ יש. ושוב, יש פוסקים, וזה מסתבר טעמם, שבשביל להציל חיים, אם אדם צריך לסכן את החיים שלו, כל שכן שהוא צריך לסכן את ממונו. אבל על עצם העניין שאדם צריך לסכן את החיים, יש לו באמת שאלה. לנו, מהפרשת שבוע, אנחנו רואים שלכאורה זה דבר פשוט, שאדם צריך לסכן את החיים, כן? ובאמת כתוב שהבית יוסף מביא בשם הירושלמי, שאדם צריך לסכן את החיים, כך הוא מביא את הירושלמי. מאיפה המקור? אז יש לזה באמת כמה וכמה מקורות. יש מקור
בירושלמי, על ריש לקיש, אקרא לכם את הלשון. רב עמי, איצד בספייספה, ספסופה כנראה, זה, ככה זה נשמע, נלכד ידי שודדים, במקום שנקרא ספספה. אמר רבי יונתן, יחרה חמת בסדינו, זאת אומרת, מה אפשר לעשות? אנחנו מכירים את ההתנהלות של השודדים, הם לא משאירים אנשים בחיים, לא רוצים שילשינו להם. כן? אמר רב שמעון בן לקיש, עד האנה קטיל, אני מתקטיל, אני אלך. ריש לקיש, אנחנו כולנו מכירים את העבר שלו, שהיה ראש השודדים. הוא אומר, מה אני אפחד? הם יהרגו אותי, אני ארוג אותם לפני כן, כן? נכנס לסכנה. אנא איזיל ומשזב בחיילה. אני אלך להציל אותו בכוח, את רבי עמי, כן? אומרת הגמרא, אזל ופייסון, ויעבון לה. הלך, ולא היה צריך להשתמש בכוח, אלא במילים, פייס אותם, שידל אותם, שילם קצת כסף, והם מסרו לו את רבי עמי בחיים. אמר לון ואתון גבי סבון והוא מצלע לכון. אומר, בואו, אתם שעשיתם כזה מעשה מצווה גדולה, שאיחרתם את רבי עמי, אז בואו, אתם אנשים צדיקים, אתם בואו תקבלו ברכה מצדיק גדול. אתון גבי רבי יוחנן. באו לרבי יוחנן, ורבי יוחנן עוצם את העיניים, ועושה למי שברך, ואומר להם, מה דעבד בלבחון, יעבד להתאבון לכון. אם תלאו אמה, כל מה שחשבתם לעשות, יבוא אליכם. אמרו תודה רבה, כבוד הרב, נשקו את שולג בלמתו. אומרת הגמרא, לא מתון אפי פסירוס עד אזלון כולון. הם לא הגיעו חזרה למקומם, כן? עד שכולם קלו. למה? מה הוא מבירך אותם? כל מה שחשבתם לעשות, יבוא אליכם. מה הם חשבו לעשות? להרוג, נכון? אז כל זה בא עליהם, והם שילמו על כך בחייהם. מכאן אתה רואה שריש לקיש סיכן את החיים שלו בשביל להציל את רבי עמי, כן? וזה לא הסיפור היחיד, יש בגמרא עוד סיפורים. פעם אחת היה אחד שקראו לו זעיר בר חנינה. זעיר בר חנינה איצד בספסיפה. באותו מקום, ספסיפה כנראה זה היה מקום שבו היו שודדים. הלך רבי עמי, כן, זה שרבי יוחנן, זה שריש לקיש הציל אותו. הוא אמר, אני כבר הייתי שם פעם אחת, הצילו אותי, אז אני אלך להציל עכשיו את זעיר בר חנינה. כן, הלך רבי עמי ורבי שמואל ופייסה עלי. בקיצור, הצליח לשחרר את זעיר בר חנינה, כן? וניצל. אז זאת אומרת, רואים שוב ש... זה לא מקרה אחד של ריש לקיש שהיה נגיד מוכשר, שהוא ידע את השפה של השודדים וידע איך לדבר איתם. אלא גם רבי עמי בעצמו עשה ככה. ויש סיפור בגמרה על דיוק קטלינוס. דיוק קטלינוס, הגמרה אומרת, היה רואה חזירים, ותמיד היו מלגלגים עליו בטבריה וקראו לו דיקלוט חזירה. כן, כל פעם שהתלמידים היו יוצאים בית מדרש, היו מלגלגים עליו. לימים הוא מלך להיות מושל, ושלח, בית הממשל שלו היה בבניאס, והוא בערב שבת בין השמשות שלח שליח לחכמים בטבריה ואמר להם, תבוא אליי במוצאי שבת מיד יהיו אצלי. כן? למה הוא עשה את זה? הוא הכיר את היהודים, ידע שבשבת הם לא מחיילים שבת, רצה שיצטרכו לחלל שבת במיוחד כדי לבזות אותם. היה שם רבי יהודה נשיא. רבי יהודה נשיא זה לא רבי יהודה הנשיא, זה דור יותר מאוחר. זה שחיבר את הלוח השנה. ורב שמואל בר נחמן, כן? והם הלכו לטבול בערב שבת, ובדיוק בא השליח של המושל, ודיוק קטלינוס, ומוסר להם את ההזמנה להיות אצלו במוצאי שבת. אומרת הגמרא, לא ידעו מה לעשות, עד שבא שם איזה שד אחד שקוראים לו אנטיגריס, וצחק, אמר לו רבי יהודה הנשיא, מה אתה עושה צחוק? אנחנו בצרה. אמר לו, אותו שד, מה הבעיה? זאת הבעיה, אני במוצא שבת אקפיץ אתכם אליו.
מוצאי שבת, יושב דיו קטלינוס, מחכה לראות את רבי יהודה נשיאה, מגיע אליו ושאר החכמים, רצה ככה להכשיל אותם בחילול שבת, והוא רואה שהם מגיעים, אז הוא אומר למשרתים שלו, לפני שהם נכנסים אליי, שיתרחצו, היהודים הם לוכלכים כידוע לכם, שיתרחצו במרחץ, ואמר לבלנים של המרחץ, לכו תסיקו את המרחץ הזה, חום גבוה, 7 ימים ו7 לילות, כן? אחרי שהמרחץ רתח, הכי כמו כבשן האש, אמר לחכמי ישראל, לכו תתרחצו ותבואו אליי נקיים. הלך אותו שד, כן? אנטיגריס, וקירר את המרחץ לפני חכמי ישראל. התרחצו, באו לפני דיו קטלינוס, אמר להם, בגלל שאתם, הקדוש ברוך הוא שעושה לכם ניסים, אתם סומכים עליי ואתם מבזים את המלך, קוראים לי דיקלוט חזירה. אמרו לו, דיקלוט חזירה בזינו, דיקליקטיאנוס, מלכה לא בזינן. סליחה שאני ככה משתבש עם השמות של הרומאים האלה, כן? אתה רואה, אתה לא אותו אדם, פעם ביזו אותך, זה לא אתה, אתה עכשיו מלך, אנחנו נכבד אותך וכו'. אמר להם, לעולם על דותי וזו, לא רומאי קטן ולא לוחם קטן, שם כשיגדל יתנקם בכם. כן? טוב, הסיפור הזה גם מספר מה שאנחנו רואים אצל משה רבנו. כן? משה רבנו מסתכן את החיים שלו, נכנס לפרו בשביל להציל חיים. אותו דבר, רבי יהודה נשיאה, נכנס לאותו מושל שעריץ, שרוצה להזיק לעם ישראל. הוא מוציא את החיים של עם ישראל, כדי שחלילה לא ייווצר מצב, שעם ישראל ינזק, נכון? אז רואים שאנשים כן מוסרים נפש, ולא עוד אלא, אנחנו מכירים על נחום איש גמזו, שהלך למלך כדי להציל את עם ישראל, ואת רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הולך למלך בסיפור הזה של הגזרה, יש בגמרא סיפור, שגזרו הרומאים לא למול, לא לשמור שבת, לא לעשות טהרת המשפחה, והולך בהתחלה ראובן האצטרבולי, הוא מתחפש לרומאי, ואומר להם שיש לו אויב, יעני או יעשיר? אמרו לו, ודאי יעני, אז אמרו להם, אומר להם, הרי כל היהודים נהיים עניים בגלל שבת, כל מה שהם מרוויחים כל השבוע הם בזבזים בשבת, עדיף שישמרו שבת כדי שיהיו עניים. אמרו לו, וואו, חכם, ביטלו את הגזרה על שמירת שבת. אחר כך אמר להם, מי שיש לו אויב, שיהיה חזק או חלש, או שיהיה חלש עדיף. הם עושים ברית מילה, הם יהיו חלשים, עדיף שיעשו ברית מילה. אתה גאון אתה. ביטלו את הגזרה על ברית מילה, ואז אמר להם, מה עוד גזרתם? אמרו לו, גזרנו שלא ישמרו טהרת המשפחה. אמרו להם, עדיף שלא ישמרו טהרת המשפחה. כמה שפחות יהיו עם אנשים שלהם, יהיה פחות ילדים לעם ישראל, יתמעטו. אמרו לו, גאוני, ביטלו גם את הגזרה הזאת. מספר את הגמרא שאחרי שהוא ביטל את הגזרות, אז הוא עזב אותם. ואז גילו שיהודי, והחזירו את הגזרות, ושלחו חכמים את רבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי, סיפור בגמרא, איך מצליח עם דרך בת הקיסר לבטל את הגזרה. שוב רואים שחכמים הסתכנו, ממש, כמו אסתר המלכה, הלכו למלך עריץ, וכאשר עבדתי, עבדתי. אז רואים שיש חובה. אז זה המקור של רבי יוסף קארו, שרבי יוסף קארו אומר שגם כשיש סכנה, אז אדם מוסר את נפשו בשביל עם ישראל, כן? יש את הסיפור המפורסם על טוריאנוס שביקש להרוג את לוליאנוס ואת פפוס בלודקיה. והגמרא אומרת שמה הסיפור שם, שנרגע ביתו של הקיסר, והוא רצה להרוג את כל תושבי לוד, כי הוא חשב שמישהו מתוכם, ואמר, אם יבוא מי שהרג אותה, אז אני ארוג אותו, אבל אם לא, אני ארוג את כל התושבי לוד. והם אמרו לו, אנחנו הרגנו אותה. באמת הם לא הרגו אותה. ומספר את הגמרא,
שהוא הרג את פפוס ולוליאנוס, והם אמרו לו, דע לך, שלקדוש ברוך הוא עתיד להיפרע דמנו מידך. הוא צחק ולגלג עליהם, והרג אותם, ואומרת הגמרא, לא זזו משם, לא נגמר ההצגה של הטבח של פפוס ולוליאנוס, עד שבאת דיופילי מרומי ופצעו את מוחו בגזרין. בא צו מרומא, אמרו לו, אתה מורד במלכות, לא יודע, מצאו עליו איזה עלילה, וחתכו לו את הראש, כן? זאת אומרת, ממש התקיים בו הקללה שלהם, שהקדוש ברוך הוא עתיד להיפרע דמנו מידך. והם מסרו את החיים שלהם. הגמרא אומרת, עליהם נאמר, הרוגי מלכות, אף אחד לא יכול לעמוד במחיצתם. הרוגי לוד, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ולא הכוונה לרבי עקיבא וחברה, ודווקא לשני אלה. אז איך זה מותר? מכאן, אומר רבי יוסף, למדנו, שיש מצווה לאדם, גם בסכנת חיים, להציל את חברו. כמו שאנחנו מכירים, כן? כמו רועי קליין שקפץ על ה... אבל, וכך כותב הסמ"א, שהמקור הוא ברמב"ם. אבל פתחי תשובה אומר שזה מחלוקת בתלמודים. למה? שכתוב בגמרא, על "בחי אחיך עמך", אז כתוב, הרי שהלכו שניים בדרך, ולא היה מים לשניהם, כן? וביד אחד מהם קיטון של מים. אם שותים שניהם, מתים. אם שותה אחד מהם, מגיע ליישוב. דרש בן פטורה, מוטב שישנו שניהם וימותו, ואל יראה אחד במיטת חברו. עד שבא רבי עקיבא ולימד, וחי אחיך עמך, חייך קודמים לחיי חברך. אז לפי הגמרא, לפי רבי עקיבא, לפי הגמרא בבבלי, אדם חייו קודמים, אז אם אתה אומר שהוא ילך יציל את חברו, גם בסכנת נפשות, אז מה עשינו? אז פתחי תשובה מביא בשם אגודת איזוף, שזה מחלוקת בין בבלי לירושלמי, כן? אבל הוא כותב שאדם צריך להיזהר, לא לדקדק בזה יותר מדי. שמי שמדקדק בזה, סוף שמדקדקים איתו, כן? והוא צריך לשקול היטב את העניין. אם יש בזה ספק סכנה, שכתוב שכל המדקדק בעצמו כך, סוף בא לידי כך. זאת אומרת, מי שאומר, אני לא אסתכן, אני לא אסתכן את החיים שלי, בשביל להציל מישהו אחר, חייך קודמים לחיי חברך, אז סוף בא לידי כך. המקור הוא, שוב, אמרנו, הזכרנו מקודם, שהצלת חיים, לומדים אותה מהצלת אבדה. אז כתוב בהלכה, מי שעבדה לו אבדה, נאבד השור שלו, והוא הולך, רואה את השור שלו, גם רואה את השור של חבר שלו. אם יכול להחזיר את שניהם, חייב להחזיר. ואם לא, יחזיר רק את שלו ולא של חברו. שעבדתו קודמת לעבדת חברו. שנאמר, אפס כי לא יהיה בך אביון, עבדתך קודמת לעבדת אביך, עבדת רבך, וכל שכן עבדת מישהו אחר. ואף על פי כן, כתוב השולחן ערוכו של משפט, סימן רס"ד, יש לו לאדם להיכנס לפנים משורת הדין, ולא לדקדק ולומר שלי קודם, אם לא בהפסד מוכח, ואם תמיד מדקדק, פורק ממנו עול גמילות חסדים, וסוף שיצטרך לבריאות. כך כותב השולחן ערוך. זאת אומרת, השולחן ערוך עוסק בהלכה, לא בחסידות. אף על פי כן הוא אומר, דע לך לגבי אבדה, אם אדם תמיד אומר, לא יהיה בך אביון, חייך קודמים וחיי חברך, ותמיד זה המשפט השגור הלשונו, חלילה, סוף בא לידי כך. ולא רק בממון שמאבד, אלא גם בנפשות. לכן אומר על זה פתחי תשובה, שאדם צריך מאוד להיזהר במקום הזה. אבל לעומתו יש, כמו שאמרנו, פוסקים שאומרים שחייב. חייב כמו הירושלמי, לא כמו שאומר גדולת יזוב, כך כותב פשוט חוות יאיר, שאדם חייב להיכנס לספק סכנה להציל את חבריו. ואנחנו היום במדינת ישראל יודעים כמה הדבר הזה הוא משמעותי. אדם חייב להיכנס לספק סכנה להציל את אחרים. אני מזכיר כל חייל, החיילים שנכנסו לעזה להציל את תושבי שדרות, נכנסו ללבנון להציל את תושבי הצפון. אנחנו גם עכשיו עסוקים בפולארד. כן, פולארד, אם היה אומר חייך קודמים לחייך חברך, ולא היה מציל, היינו
חלילה משלמים מחיר יקר. והוא אמר, אני מסכן את נפשי בשביל להציל אחרים. זה מה שהוא עשה, הוא סיכן את החיים שלו. לא בהכרח יצא שילם מחיר יקר מאוד, ממש. על זה נאמר שמי שמוסר נפש למען אחרים, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. זכה באמת למסור את נפש, למסור 35 שנים מחייו בשביל להציל את עם ישראל. מסר הרבה מסמכים שהצילו את עם ישראל מנשק שפיתחו הערבים נגדנו, מכל מיני מזימות שזממו עלינו, מכל מיני כלי נשק שהרוסים סיפקו להם, והאמריקאים ידעו איך להתגונן מולם, ולא הביאו לנו. למרות שהיו חייבים על פי ההסכמים, ומטעמים שלהם, בטח יש אנטישמים פה ואנטישמים שם. כן, יש בעולם, לצערנו עדיין אנטישמים, ולא העבירו לנו. והוא מסר את נפשו. פשוט ידע שהוא מסכן את החיים שלו. ידע. אני שאלתי אותו, והוא אמר לי, גם אם הייתי יודע מראש שיש סכנה כזאת, גם במקרה כזה, הייתי עושה את זה. גם הייתי יודע שאני יישב 35 שנה בכלא, ויישב בצינוק הרבה מאוד שנים. וכל מה שכרוך בזה, גם הייתי עושה את זה. וצריך לדעת שרוב האנשים, מה זה רוב? כולם חוץ ממנו, שישבו בצינוק כל כך הרבה שנים, ובכלא כל כך השתגעו ואיבדו את שפיותם. אנשים לא יכולים לעמוד בדבר כזה. בן אדם לא יכול, יכול כמה שנים, אבל לא בצינוק, בתנאים הקשים שהוא היה, ורוב בני אדם היו משלמים בחייהם, והוא מסר נפש, ממש כמו שרבי עקיבא, מסר נפש על אמת תורה, כן? היה יכול להגיד, חייך הקודמים, הוא לא אמר, רבי עקיבא, זה שאמר חייך הקודמים, הוא בעצמו לא קיים את זה בעצמו, והוא אמר, מה זה חיי הקודמים? הרי הוא לא הלך ללמוד תורה, הלך ללמד תורה, הוא לעצמו יכל ללמוד תורה, אף אחד לא מנע ממנו ללמוד תורה. מה מנעו ממנו? ללמד תורה לאחרים. וכדי ללמד תורה לאחרים, רבי עקיבא שילם בכך שיסרקו את בשרו מסרקות של ברזל. למה? כי הוא אמר, זה כמו חיים, נכון? מה זה כמו חיים? זה כמו הסיפור עם הדגים שמה, נכון? הדגים והשועל. זה כמו החיים. אם לא נלמד תורה, הוא חייך ועבור חמך, אנחנו מאבדים את החיים שלנו. לא בשביל החיים שלו, בשביל החיים שלהם. הוא מסר נפש וסרקו את בשרו מסרקות של ברזל, עליו נאמר, אין כל בריאה יכולה לעמוד מחיצתם, עם פפוס ולוליאנוס, כל שכנו, זאת אומרת, אדם מוסר את חייו למען אנשים אחרים. אז כל מה שרבי, אז יש אומרים, אז איך אתה מסדר את זה, מה שרבי עקיבא אמר, חייך הקודמים? הפשט הוא, אתה לא חייב. אם אתה רוצה, אתה יכול. אתה לא חייב. ויש מי שאומר, יש הבדל בין יחיד לבין רבים. ויש מי שאומר, לא, זה לא עניין של יחיד ורבים, זה השליחות שלך. יש הבדל גדול בין אדם שעובר ורואה את חברו טובע בים, למקרה שזה השליחות, יש את החייל, זה התפקיד שלך. זאת אומרת, כל החיילים, בכל הצוות, אצל דוד המלך, אצל יהושע בן נון, אצל בני גד ובני ראובן, אם זה התפקיד שלך, אתה לא יכול להשתמט. וכמו שאנחנו מכירים את הסיפור של דבורה, שאומרת, איך ייתכן שיש שבטים שלא באו לעזרת השם, בגיבורים, אורו, כלילה אותם, אורו מרוז, אמר מלאך השם. אורו ארו יושביה, כאילו באו לעזרת השם, בגיבורים. איך אתם לא מוסרים נפש? מגיד לו, מה אתה רוצה? זה פיקוח נפש, חייך הקודמים לחייך עברך. אף אחד לא מביא את התירוץ הזה. היא אומרת שהם מקוללים, שימתה אותם ב-400 שופרות. 400 שופרות שם תברק. למה? כי הם לא באו לעזרת השם בגיבורים. אז מה התירוץ? עם חייך הקודמים. במלחמה, אם במלחמה מישהו יגיד חייך הקודמים, השם ירחם, איפה נגיע? למה? כי זה השליחות. זה, יש הבדל בין יחיד לרבים. גם למי שאומר שבמקום סכנה, ספק סכנה, לא, זה לא במקרים כאלה. זה אחד. ב', אם אדם
אף על פי כן הולך, כמו דוד המלך, כתוב זוכה לו ולבניו עד סוף כל הדורות. כן. יש תשובה שכותב רבי יעקב אנדין, ומביא את זה מגן אברהם, מביא את זה, הוא כותב את זה, שאם אדם לא רוצה, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, אם אדם לא רוצה לקבל זריקה, אם אדם לא רוצה לקבל חיסון, אז הוא כותב שעושים לאדם כל מה שצריך לעשות כדי להציל אותו מחיים, ואם הוא לא רוצה, כופים אותו. אין הדבר תלוי בדעתו של חולה, ואינו נתון ברשותו לאבד עצמו. ככה, ממש ככה הוא כותב את זה, השירות, כך כותב גם מגן אברהם מביא את זה. זאת אומרת, אין רשות לאדם לבוא לאבד את עצמו. למה? כי זה חובה. אדם צריך לעשות כל דבר, כל ההשתדלות, כל התצדקה בשביל זה. ויש דבר מעניין, שוט הרדבז. שוט הרדבז מביא דיון בשאלה, אמר השלטון לישראל, הנח לי לקצץ עבר אחד שאינך מת ממנו, או עמית ישראל חברך. בא הגוי, אומר ליהודי, תשמע, תן לי לחתוך את היד שלך, אם לא תתן לחתוך את היד שלך, אני ארוג את הפלוני. מה צריך לעשות? האם צריך אדם לוותר, להגיד, טוב, תחתוך לי את היד, או יארג פלוני? לנו זה נשמע משוגע, השאלה הזאת, נכון? מה, איפה יש דבר כזה בעולם? ברוך השם שלנו זה נשמע משוגע, כי אנחנו חיים כאן בארץ ישראל, אבל בגלות היו מושלים משוגעים כאלה. מה זה בגלות? כאן בארץ ישראל היה מושל מטעם השלטון הטורקי, קראו לו אלג'זר, הגוזר, כן? הוא היה מושל בארץ ישראל מטעם הסולטן, וכל מי שלא בא לו טוב בעין, היה חותך לו את האוזן, את האף. היה רב פרחי, היה אחד העוזרים שלו, לא מצא חן בעיניו, ניקר לו את העין. לא מצא חן בעיניו, חתך לו את האף. ממש היה רשע מרושע. שלטון הטורקי, זה היה. טוב, בקיצור, שואל הרדב"ז, מה הדין? אומר תשובה, וצריך שמשפטי תורתנו יהיו מסכימים על השכל והסברה, ואיך יעלה לדעתנו שיניח אדם לסמא את עינו, לחתוך את ידו, את רגלו, כדי שלא ימית את חברו? אומר, איני רואה טעם לדין זה, אלא עמדת חסידות, והשכל כל שמי שיכול לעמוד בזה. כך כותב, אם יש ספק נפשות, זה לא צריך. מקשים על הרדב"ז, הוא עצמו. הוא עצמו כותב, במקום אחר, שיש מצווה לאדם לסכן את חייו, בשביל אנשים אחרים, כן? אז מקשים עליו קושיה, תחליט, פעם אתה אומר כן, פעם אתה אומר לא, כן? אז הוא אומר, מה הכלל בזה? והתשובה, תלוי בשאלה הגדולה, מה מקור הסכנה? מה מקור הסכנה? אם יש פה איזה אחד, מושל שאחזר, שרוצה להתעלל ביהודים, ועושה משחקים, תחתוך את היד, אם לא אני רק את החבר שלך, כאילו בוחן את הערבות העדידית שלנו. כשהוא עושה איתנו משחקים, אנחנו לא חייבים להיות חלק מהקרקס שלו. אז לכן במקרה כזה, אדם לא נכנס לסכנה, כדי להציל את חברו. אבל, במקרה שמישהו טובע בים, זה משהו אחר. במקרה שיש מלחמה, זה משהו אחר, ומכל הדוגמאות שהבאנו, במקרה של המילדות מול פרעו, או של משה מול פרעו, אז במקרה הזה הוא ממש, ממש זה חובה. וזה בדיוק הסיפור של משה רבנו, שכועס לבני גד ובני ראובן, שהוא אומר להם, אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, הם יגידו לו, מה אתה מדבר? וכי אחיך עמך, חייך, קודם לחייך חברך, מה אתה רוצה שאנחנו נסתכן? להילחם בשבעה עממים, בענקים של ארץ ישראל, בשביל שיכנסו, חיינו קודמים לחיי חברנו. כן?
ומשה רבנו, מה, כועס עליהם מאוד? איך אתם מעלים בדעתכם דבר כזה? זאת אומרת, כל אחד מבין למה, מכיוון שזה לא שיקול פרטי, זה שיקול כללי. כשיש שיקול כללי, אז זה דין אחר לגמרי. אתה לא יכול לבוא ולומר את הכללים האלה. שניים הולכים במדבר, אתה יכול להגיד חייך קודם לחייך חברך. אבל במקרים אחרים, זה לא קיים. יש מצווה לאדם לעשות כל מה שביכולתו בשביל להציל חיים של חברו. אזכור את הדבר הזה. אני אומר את הדברים האלה גם כלפי שאלה שהרבה פעמים שואלים אותי לגבי תרומת איברים. אם אדם צריך לתרום את איבריו למישהו אחר, לא עליכם, אחרי 120, האם אדם צריך דבר כזה לעשות או לא? וההלכה אומרת שכל מה שמציל חיים זה מדרגתו גדולה, כן? ואם אדם יכול במה שהוא עושה להציל חיים של אנשים אחרים, זה דבר שיש לו חשיבות עצומה, לא דבר של מה בכך. ולמה אדם יגיד אני לא אציל חיים של אנשים אחרים? אני רוצה לומר לכם שלא פעם נתקלתי בשאלה הזאת, ושאלתי את אבא עליו השלום בעבר, הוא אמר לי, ודאי, מה השאלה? ודאי שיש חובה להציל חיים. אז באים אנשים אומרים, מה? הבן אדם, נגיד, היה במוות מוחי, מה, אתה לא מאמין שיהיה לו נס? אז ההלכה אומרת שלא מתפללים על נס. כך ההלכה אומרת. כתוב, למשל, אחרי שהייתה אשתו מעוברת, אחרי 40 יום, והיה אומר, אי רצון שעובר יהיה בן ולא בת, כן? אמרו לו, זה נס, מה אתה מתפלל על הנס? לא מתפללים על הנס, אתה מתפלל שהתהפך העובר, שאם היה בת שיהיה בן, לא שייך, עד 40 יום, זה עוד יכול להשתנות, אחרי 40 יום זה לא יכול להשתנות. אז מה אתה מתפלל? זה דבר שאין לו משמעות, כי לא מתפללים על נס, כן? ולכן אדם לא יכול להגיד, אולי יהיה נס והחולה יתעורר, ולכן לא נאפשר תרומת איברים. כי לא מתפללים על נס, לא סומכים על נס, ואם יש מצווה כזאת שבאה לידך, אל תחמיצנה. אני אומר את הדברים האלה, מקווה שאף אחד לא יגיע לכדי דבר כזה. אבל צריך להבין שזה חובה שמוטלת על האדם להציל חיים. כן, לא רק שזה חובה, כותב הארי הקדוש, שאין לך דבר שמביא כוח לעם ישראל יותר ממסירות נפש של אנשים ושל אנשים אחרים. אין דבר, אין דבר ש... גד פין דשכינתה. הכוח להקים את ישראל, להקים את ישראל מאפר, התנערי מאפר, קומי, היא באה רק על ידי מסירות נפש. כל הפרשה הזו מה שמלמדת. הכוח של מסירות נפש, אותה מסירות נפש של המילדות, היא זאת, היא ככה, בזה התורה מתחילה לספר את סיפור הגאולה של עם ישראל, מאותה מסירות נפש. מכוח אותה מסירות נפש של המילדות שמסרו נפש כדי להרבות את עם ישראל, מזה עם ישראל קם, מהמסירות נפש של משה רבנו. מכך, מזה, זה, אלה הם הגדפין דשכינתה, אלה הכוחות שמכוחם עם ישראל זוכה לקום ולהתעלות. אני אומר את הדברים האלה גם לזכותו של יונתן פולארד שבא לארץ, שנבין את ערכו ואת מעלתו ואת חשיבותו של מה שהוא עשה. ואני אומר את הדברים האלה גם כלפי עצמנו, גם כלפי אלה שכל כך מתאמצים עכשיו בסיפור של החיסונים, לסייע ולעזור, להבין כמה הדבר הזה חשוב, כמה חשוב הערך הזה של, שהם עושים להציל נפשות. צריך באמת להודות מאוד לכל מי ששותף בפרויקט הזה של החיסונים, שיש בו הצלת נפשות. כל החיות וכל הרופאים וכל המסיעים והנהגים והממשלה שדאגה לקנות את החיסונים האלה. צריך לדעת, הצלת נפשות ובוודאי הצלת נפשות של רבים, ערכה גדול, עצום, חשוב. אדם לא יכול בכלל להעריך את ערכו, ממש להעריך את ערכו, כמה הדבר הזה חשוב.
כשאדם עושה נפש למען חברו. אי אפשר אפילו להזכיר את הסיפור של יהודה, שיהודה מוסר נפשו למען אחיו, למען בנימין, להציל אותו. גם הוא מסכן את נפשו. כמה גדול ערכה של מסירות נפש כזו. יהי רצון שבזכות כל האנשים האלה שמסרו נפשם למען עם ישראל, שמוסרים נפשם למען עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יביא גאולה לעם ישראל, מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, יהי רצון שנזכה ונחיה ונראה ונירש תורה וברכה לחיי עולם הבא, אמן ואמן.